קצת ליל הסדר. זה לילה חשוב מאוד, יש בו כמה וכמה מצוות מהתורה בלילה הזה. וישנם הרבה אנשים שהם לא כל כך בקיאים בהלכה, יכולים חלילה לפספס את המצוות החשובות שיש בליל הסדר. אז מה אנחנו צריכים להכין קודם כל לליל הסדר? יש לנו פה את הקערה. זו הקערה. יש עניין לפי הקבלה שהקערה תהיה מלאה עד יחץ. בקערה יש לנו זרוע, שזה הכנף, זרוע, בעוף זה כנף, ומי שיכול להיעדר ולהשיג זרוע של כבש, תבוא עליו ברכה. זרוע צלוי, זה זכר לקורבן, קורבן הפסח. יש לנו ביצה, זכר לקורבן חגיגה, זה תבשיל גם כן. יש לנו פה את המרור, חסה, הספרדים המרור אנחנו אוכלים חסה. לאשכנזים, זה הדבר החריף מאוד הזה, מסוכן מאוד, לאכול אותו בזהירות. ויש לנו את הקרפס. הקרפס כמובן לא כדאי להשתמש בעלים, העלים שלו מאוד נגועים. בקרפס משתמשים רק בקלחים, פשוט שוטפים אותם היטב, ומסתכלים אם אין חורים בתוך הקרפס. כי אם יש חורים בקרפס, אז יש פה זבוב המנהרות, שאז אנחנו בבעיה גדולה. יש היום קרפס בגידול מיוחד, זה בסדר, זה הסדר של, של הקערה. צריך להכין את הקערה כמובן קודם הפסח, ויש גם את החרוסת. שהחרוסת היא מיועדת כדי זכר, כמו שאומרת הגמרא, שגם חרוסת זו מצווה, זכר לתית. בכל דבר שאנחנו מניחים על השולחן בפסח, יש פה זכר משהו לגאולת מצרים, זה סדר הקערה. עוד דבר שאנחנו צריכים להכין זה מצות. המצות האלה, מצות עגולות, בפסח, בליל הסדר, חייבים לאכול מצות בעבודת יד. לא עבודת מכונה. אמנם יש פוסקים שאומרים שגם במכונה יוצאים ידי חובה, אבל רוב הפוסקים סוברים שצריך ללוש את המצות לשם מצת מצווה, ושמרתם את המצות, לומדת הגמרא, שצריך ללוש את המצות לשם מצת מצווה, ובמכונה, כשמכינים מצות מכונה, זה לא נקרא לשמה, כי בעצם איך עובדת מכונה? לוחצים על כפתור, אומרים לשם מצת מצווה, והמצות עובדות על המכונה. וקשה מאוד, זה המחלוקת הפוסקים, האם יש למכונה שכל כדי שהיא תעשה לשם מצת מצווה. אז נהגו בית ישראל, וזו חומרה שכדאי מאוד לנהוג בה, להשתמש דווקא במצות עגולות. הסימן היכר של מצות עבודת יד זה שהן עגולות. מצות עבודת מכונה הן מרובעות, מצות עבודת יד הן עגולות. אז לפחות שלוש מצות כאלה. אני עוד מעט אסביר כמה צריכים לאכול בלילה הזה מהמצה, זו מצוות עשה מהתורה. דרך אגב, יש לנו כמה וכמה מצוות מהתורה בלילה הזה. יש לנו מצוות אכילת מצה, שיש מצווה לאכול כזית מצה בליל הסדר, שזו מצוות עשה מהתורה. יש לנו מצוות ארבע כוסות, שזו מצווה מדרבנן. כנגד ארבע לשונות גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי והבאתי, שאנחנו שותים ארבע כוסות. עוד מעט נסביר איזה כוסות, כמה הגודל של הכוסות, כמה צריך לשתות ואיך לשתות. יש לנו עוד מצוות עשה מהתורה, והגעת לבנך ביום ההוא, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי במצרים. מה זה והגעת לבנך? יש מצוות עשה מהתורה בלילה הזה, לספר ביציאת מצרים. בלילה הזה אתה בעצם אמור, המצווה הנכונה והחשובה זה לבן שלך, לבוא לבן שלך ולהגיד לו, בני היקר, תשמע, אנחנו היינו עבדים במצרים, כל סיפור ההגדה שאנחנו קוראים, מה נשתנה הלילה הזה, שואלה ותשובה וכו'. והגעת לבנך ביום ההוא, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי במצרים. עכשיו, מצוות צריכות כוונה. מה הכוונה? כשאני אוכל מצה ולא מכוון לשם מצווה, אז אני בעצם לא מקיים את המצווה. לכן, כשאתה אוכל את המצה, אתה יכול להגיד בתחילת ליל הסדר, שאני מתכוון היום בסעודה הזאת לקיים מצוות אכילת מצה, אכילת מרור מדרבנן, החסה שנאכל במהלך הסעודה, וגם הקרפס, זה גם כן, הקרפס זה לא בדיוק מצווה, זה רק שלוש התינוקות, אבל זה חלק מהסדר. וכמובן יש לנו את מצוות סעודה, סעודת החג, שאנחנו אוכלים בשולחן עורך, שזו גם מצווה, יש מצווה לאכול בשר ולשתות יין בחג ושמחת בחגיך. וכמובן את המצווה העיקרית, והגעת לבנך ביום ההוא, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. אלו הדברים שאנחנו צריכים להכין. יש לנו גם להכין יין. יין לכתחילה, למי שיכול, יותר מעודר לשתות יין אמיתי. לא מיץ ענבים. למה יין אמיתי? כי בלילה הזה אנחנו אמורים להרגיש כבני חורים. יש הרבה טקסים שאנחנו עושים בלילה הזה, שאנחנו אמורים להרגיש כבני חורים. שכיף לנו, אנחנו ברוך השם, אין לנו את העבדות שהייתה לנו פעם. ואתם יודעים שיין משמח. מיץ ענבים, נו, לא עושה אותך שמח יותר. אבל יין אמור משחרר אותך קצת, נותן לך קצת שחרור מהדאגות.
כמובן לא כולם יכולים יין, אבל מי שיכול לשתות את היין ועדיין ירגיש בסדר, אז מה שיעשה, ייקח לעצמו יין, יין, יש פוסקים שאומרים שיהיה יין לא מבושל, יין לא מבושל זה יין יבש, או יין מסומן עליו בדרך כלל לא מבושל, אבל להלכה יוצאים גם ביין מבושל, הלכה למעשה גם ביין מבושל יוצאים, זאת אומרת אם יש לך יין למשל, מה שקוראים יין פטישי, יין קורקורד, דברים כאלה, גם יוצאים בו ידי חובה, ומי שגם את זה לא יכול, יכול לשתות מיץ ענבים. אנחנו עוד מעט נסביר כמה צריך לשתות, אני כרגע מדבר על ההכנות שלפני ליל הסדר. המדרגה הגבוהה ביותר ביין, זה יין אמיתי מה שנקרא, לא מעורב, ללא תערובות של מים, גם לא מבושל, זה היין המעודר ביותר. הדרגה הפחותה זה יין מבושל, הדרגה פחותה מזאת זה מיץ ענבים. נשים וילדים ודאי וודאי שישתו מיץ ענבים כדי שיוכלו לערוך את הסדר כהלכתו, אני ראיתי כבר אחד ששתה יין, ועוד לא הגיע לחצי הסדר, כבר התעלף, מסכן, הלך לישון, לא החזיק מעמד. אז כמובן, חכם עיניו בראשו ידע מה הוא יכול לשתות. אנחנו כדאי מאוד בליל הסדר, כדאי מאוד להכין כוסות, השגנו כוסות כאלה, זה כוסות שמכילות 100 סמק. אני חושב שזה הכוס לספרדים, הטובה ביותר, אני אסביר גם למה. אנחנו חייבים שהכוס תכיל רביעית. בכל הכוסות של הקידוש וההבדלה וברית מילה והחתונה, אנחנו צריכים שהכוס תכיל רביעית. רביעית, לדעת רוב הפוסקים, היא 84, בין 84 ל-86 גרם. ויש עניין שהכוס, יש עניין גם לשתות את רוב הכוס. לכן אם תהיה לי כוס גדולה, אם אני אקח כוס גדולה ליל הסדר של 180 סמק, או כוס כזאת של, אני מעריך 220, 230 סמק, אז כיוון שיש מחלוקת בפוסקים, אני אשתה בה רק 80 גרם, אני לא אשתה את רוב הכוס. ויש עניין לשתות את רוב הכוס. אז לכן, הדרך הטובה ביותר, זה לקחת את הכוס הזאת, שהיא מכילה בדיוק 100 סמק. כשאני ממלא את הכוס הזאת שהיא מכילה 100 סמק, אז גם יש לי סימן כמה אני צריך לשתות. ישנם אנשים שלוקחים כוסות גדולות, הוא שותה מסכן, שותה, הוא לא יודע כמה, איפה נגמר. הוא צריך רק 86 גרם. הוא שותה עד 150, והוא לא יודע עד איפה הוא יגיע. אז זו כוס מצוינת לליל הסדר. כוס חד פעמית, אני מאמין שאפשר להשיג אותה כמעט בכל החנויות. כשאני ממלא את הכוס, אני ממלא אותה עד הסוף. כל כוס של ברכה חייבת להיות מלאה עד הסוף. לפני כן צריך לשטוף את הכוס. לפי הקבלה, צריך לשטוף בכל פעם. בין ארבע כוסות, לשטוף את הכוס מחדש. לפי הפשט, אנחנו לא שוטפים כוסות. פעם ראשונה שוטפים את הכוס, הסיבה שאנחנו שוטפים את הכוס, כי זה לא מכובד לברך ברכה על כוס לא נקייה. עכשיו, אם אני שטפתי את הכוס פעם ראשונה, ואני שטיתי, ואני בא למלות אותה עוד פעם, אז הכוס נקייה. לפי הפשט, אני לא צריך לשטוף את הכוס. לפי הקבלה, צריך לשטוף את הכוס כל פעם מחדש. לכן, יש כאלה שנהגו לשים קערה מלאה במים, ובכל פעם לטבול את הכוסות בתוך הקערה, שזה נקרא שטיפה. עוד פעם, כמו שאמרתי, זה לא חובה. מיליתי את הכוס, לא צריך למלות יותר מזה. יש כאלה ממלאים וזה נשפח ומלכלכים את הבגדים. מיותר. לא צריך לשפוך, אפילו אני מיליתי קצת יותר מדי. אפשר גם פחות. למה? כדי שאוכל לשתות בלי להתלכלך. עוד מעט נראה איך אנחנו שותים, אני כבר מרוקן קצת מהכוס שלא יישפך עליי. הנה הכוס, זה כוס של רביעית. זה לא הרבה, אפילו ילדים יכולים לשתות את זה. עוד מעט נסביר איך שותים, בתוך כמה זמן שותים וכמה שותים. זה פחות או יותר הדברים שיש לנו להכין לליל הסדר. אני חוזר עוד פעם על הדברים. יש לנו להכין 3 מצות, חסה, להיזהר רבותיי היקרים, לא לקנות חסה מהשוק, היא מלאה בחרקים. חסה מהשוק, אנשים חושבים שהחרדים המציאו איזו המצאה של חסה בגידול מיוחד. גם הרבנות הראשית לישראל עשתה בדיקות מעבדה, וגילו עשרות עד מאות של טריפסים וחרקים שמונחים, שנמצאים בכל שקית של פטרוזיליה, כוסברה, נענה, חסה ואדומים להם. לכן, לא לזלזל בדבר הזה, כל תולעת קטנה, כל חרק קטן, זה 5 לבים, כמו 5 מנות חזיר. אז לכן, כשקונים את החסה, קונים מגידול מיוחד. גם גידול מיוחד, צריך לשרות אותו במים עם סבון למשך 3-5 דקות, ולאחר מכן שוטפים את זה תחת הברז, כדי שאם יהיו זבובונים וכדומה, אפשר יהיה להיפטר מהם. זה הדבר הזה. ביצה. אנחנו נראה במהלך הסדר שיש קהילות שנוהגים לאכול ביצה. אנחנו עוד מעט נראה איפה עושים את זה, עושים את זה אחרי הקידוש. יש
עוד סיבה לאכול ביצה, חוץ מזה שזכר לקורבן חגיגה, עוד סיבה שאנחנו עושים את הביצה הקשה, כי בפסח יש לנו גם קורבן פסח, כשבית המקדש היה קיים בעזרת השם מבנה במהרה בימינו, אז אנחנו גם מקריבים קורבן פסח, ובנוסף אנחנו גם מקריבים קורבן חגיגה. אז זכר לזה, שאנחנו היינו מקריבים בבית המקדש קורבן חגיגה, אנחנו נוהגים לשים גם ביצה בקערה. יש לנו גם את הזרוע, את הכנף של זרוע נטויה, זכר למה שכתוב בתורה, כי בזרוע נטויה הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל. את הזרוע אנחנו צולים על האש. החרוסת היא בעצם זכר לטית. כשאנחנו נאכל את המרור, אנחנו נטבול אותו בחרוסת. לא טובלים הרבה, אבל זה בעצם הסיבה שאנחנו מביאים חרוסת לשולחן. מה עוד יש לנו פה? יש לנו חזרת. חזרת זה אשכנזים. לספרדים חזרת זה פעמיים חסה. חסה ועוד חסה. אם תראו על הקערה, יש חזרת ויש מרור. לספרדים, שניהם זה חסה. חזרת זה חסה, וגם מרור זה חסה. לאשכנזים זה השורש הלבן הזה, מאוד מאוד חריף, שהם נהגו לאכול את זה. כנראה שבארצות אשכנז לא היה להם את החסה, כי בגמרא משמע שחסה זה יוצאים את זה בצורה הטובה ביותר. כנראה שבארצות אשכנז לא היה להם את החסה, אז הם היו משתמשים בזה, זה דבר חריף מאוד. זה להיזהר עם זה במיוחד עם הילדים. המצות ועוד דבר חשוב, להכין כיסא נוח. יש לנו כמה מצוות בליל הסדר שאנחנו חייבים לעשות מהם הסיבה. אני אסביר את ההלכה עכשיו כדי שבמהלך הסדר אני לא אצטרך להרחיב בכל דבר ודבר. אנחנו חייבים לאכול את המצה בהסיבה, יותר נכון קודם לכן, בוא נתחיל לפני כן, את הכוס יין. יש לנו 4 כוסות שאנחנו שותים בלילה הזה. 4 כוסות כאלה זה לא הרבה. דרך אגב, מי שיש לו בעיה של סוכר, יש היום ברוך השם ינות ללא סוכר, ללא סוכר חיצוני, זאת אומרת סוכר טבעי של ענבים. יש חברת קדם שאני מכיר, יש לנו אולי עוד חברות של יין ללא סוכר, אז מי שיש לו חלילה בעיה של סוכר, יש לו אפשרות ליין יבש כמובן, שהוא ללא סוכר. אז כל אדם יעשה את הבדיקות איזה יין יהיה מתאים לו למהלך ליל הסדר. לילדים כמובן, מיץ ענבים. גם הילדים צריכים לשבת בליל הסדר, ועד רבה. הרבה דברים אנחנו עושים במהלך ליל הסדר, רק בשביל הילדים. אנחנו טובלים פעמיים ועושים כל מיני מחביאים את האפיקומן, מזיזים את הקערה, מחזירים אותה, כן? כל זה רק כדי שהילדים יישארו ערנים וישאלו שאלות בסדר. אז כדאי מאוד גם לשים את הילדים לישון. הרבה גדולי הדור היו נוהגים אפילו להבטיח מתנות לילדים בשעה 2-3 בערב פסח. לכו לישון, תנוחו, כדי שבליל הסדר נוכל לקיים בכם את מצוות והגעת לבנך. מה זו הסיבה? יש לנו 4 כוסות שאנחנו שותים יין. מיץ ענבים הוא יין. כל 4 כוסות חייבים להיות בדרך הסיבה. למה הסיבה? מאיפה בא המושג הזה של הסיבה? צריך להבין שבזמן חז"ל, דרך המלכים, האנשים החשובים, היה לאכול בהסיבה. הייתה להם כמין קורסה עם ידית, היו מסיבים על צד שמאל, רק על צד שמאל, לא על צד ימין, כיוון שלא יקדים קנה לוושת. כשאתה אוכל על צד שמאל, אז האוכל נופל בדיוק למקום שהוא אמור לרדת. אבל אם חלילה אדם נשען על צד ימין, יכול חלילה להקדים קנה לוושת, ואז זה יכול להיות מסוכן. לכן הסבה היא תמיד על יד שמאל, גם מי שאיתר יד מסב על צד שמאל, והיו יושבים על מין קורסה כזאת, שהיד הזאת היא בעצם יד שמאל הייתה נשענת על הקורסה, היו מניחים לפניהם שולחן קטן, וככה היו יושבים המלכים לאכול. וכיוון שאנחנו בלילה הזה, עצם אנחנו אמורים להרגיש כבני חורים, ובגמרא כתוב, וכך פסק מרן בשולחן ערוך, צריכים לשים כלים נעים על השולחן. את הכלים הכי יפים שיש לנו בבית, להניח אותם על השולחן כדי להרגיש בני מלכים. יש כאלה אפילו רבנים גדולים, כך שמעת, היו נוהגים לשים תכשיטים, היה לו זה טבעת מאוד יפה ועוד חשובה. ככה מספרים על אחד מגדולי הדור, שהיה נהג לשים טבעת, להרגיש כמו מלך בליל הסדר. ולכן, חכמים ציוו עלינו שאת כל השתיית יין, שזה בעצם חירות, אנחנו אמורים לעשות בהסיבה, גם אכילת המצה. יש לנו 3 פעמים שאנחנו אוכלים מצה במהלך ליל הסדר. בפעם הראשונה בשולחן עורך, אחרי זה בקורך ואחרי זה באפיקומן. ב3 פעמים האלה באכילת מצה אנחנו חייבים להסב. ההסיבה היום בזמן שלנו היא נעשית על כיסא, אבל זה חייב להיות כיסא נוח. זאת אומרת, אחד מהדברים שצריכים לארגן לליל הסדר, אפילו הייתי ממליץ לכם למצוא קרית. ודרך אגב, גם נשים חייבות בהסיבה. היום כל הנשים שלנו נקראות חשובות.
ומרן פסק בשולחן ערוך שנשים חשובות חייבות להסב. ויש פוסקים שאומרים שמי שלא הסב, לגברים חייב לחזור ולאכול. זאת אומרת, אם אדם אכל מצה ולא הסב, חייב להסב שוב פעם ולשתות או לאכול את המצה. לגבי נשים, לכתחילה הן צריכות להסב, אבל בדיעבד אם אישה לא הסבה, יצא ידי חובה. יש בזה גם מחלוקת, יש כאלה שאתה צריכה לחזור, אבל כמובן שכדאי מאוד להקפיד לעשות את זה כהלכה. מה זה נקרא הסיבה? רוב האנשים חושבים שהסיבה זה גב כואב, זה גב עקום. חושבים ככה, בצורה כזאת, ושותים את היין. זה לא נקרא הסיבה, בטח לא בן חורין. זה נראה יותר אחד שיש לו כאבי גב. מה זה נקרא הסיבה? הסיבה פירושו לשבת, להישען, מה שנקרא, בכיף, להישען על הצד, בזווית של לפחות 45 מעלות. 90 מעלות זה ככה, זה 90 מעלות, כן? 45 מעלות זה חצי. זה נקרא הסיבה. אני אדגים ממש בקצרה איך זה הסיבה. הכיסא הזה, למשל, שאני יושב עליו, הוא לא כל כך נוח להסיבה. אני באופן זה מעדיף כיסא בלי משענת, בלי ידיות, כי אז אני מסובב את הכיסא, כן? מסובב את הכיסא, מניח פה קרית על הצד הזה, מניח קרית שיהיה לי נוח לשבת, ויושב ככה. אחרי שאני מרגיש בנוח, אחרי שאני נשען ומרגיש בנוח, עכשיו אני יכול לקחת את הכוס ולשתות. לא לקחת את הכוס ולנסות להישען, כי אז ישפך עליך היין, והמצה גם כן תתחיל להתפורר עליך. תשב, תרגיש את הסיבה, זה פחות או יותר 45 מעלות. אני מרגיש בנוח עכשיו, כמו מלך או בן של מלך. כן, לוקח את המיץ ענבים, נזהר כמובן לשים פה מפית, מאוד מומלץ לשים מפיות, שלא לפחד, כי אז הרבה נשים מפחדות על הבגדים, והגברים מפחדים על הבגדים, ואז הוא עושה ככה והוא לא יסד החובה, כן? הוא לא מסב. אז להקפיל, שבשעת שתיית היין להניח מפית, ושותים את היין בהסיבה. זה הסיבה של היין. לגבי אכילת המצה, כל זמן אכילת המצה, אכילת המצה, אני אסביר עוד מעט את השיעורים של אכילת מצה, אבל כל זמן אכילת המצה, אני חייב להסב. יש הרבה אנשים שמתבלבלים. הם מתחילים לאכול את המצה, מסיבים, ולאט לאט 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 יושבים זקוף. לא יוצאים בזה ידי חובת הסבה. לכן צריך קודם כל להסב, מקום נוח, להרגיש בנוח, אתה נשען, לא רק יושב עקום, אתה נשען, ואז אתה לוקח את המצה ולאט לאט אוכל, את זה אנחנו נסביר בהמשך. הסיבה, כמו שהסברתי, מעכבת. במיוחד אצל גברים, לכן לשים לב שעושים את הסיבה כמו שצריך. עכשיו אנחנו בעזרת השם נתחיל את הקדש, אורחץ, כרפס יחס, לפי סדר הזה, כל דבר ודבר נסביר במקומו. קדש, קידוש. הקידוש זו מצוות עשה מהתורה, גם בשבת וגם ביום טוב, בוודאי ובוודאי שגם יום טוב שבת נופלים ביחד, אז לכן צריך לכוון שאנחנו עומדים לקדש. כל אחד מבני הבית מוזג לעצמו את הכוס, כמו שהסברתי, כוס של 100 סמק, ממלא אותה עד הסוף. לפי הקבלה צריך לטפטף 3 טיפות של מים בכוס. אוקיי? לפי הקבלה צריך לטפטף 3 טיפות של מים בכוס. מי שיכול לעשות את זה, תבוא עליו ברכה. מכינים כל אחד לידו את הכוס. זה לא כמו בקידוש של שבת, שיש לה מקדש כוס והוא שותה לבדו, כיוון שפה כולנו חייבים לשתות, אז כל אחד מסדר לעצמו כוס מסודרת ויפה. יש עניין גם שאחד ימזוג לשני, בני חורין, שאחד ימזוג לשני, מי שיכול, כמובן לא כדאי להטריח את האנשים, בוא תמזוג לי, בוא תמזוג לי כל רגע, אבל אם יש מישהו שיושב לידך או אשתך או מישהו אחר, שיכול למזוג לך את הכוס, זה נקרא שאתה כמו בן חורין, אתה תמזוג לה, היא תמזוג לך. והכנו את הכוס לידינו, מתחילים את הקידוש. אם זה שבת, מתחילים יום השישי ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם. אם זה לא שבת, אז מתחילים אלה מועדי אדוני, אשר תקראו אותם במועדם. אומרים את הקידוש, מברכים שהחיינו בקידוש. הקידוש לספרדים בעמידה. הקידוש בעמידה. עומדים כולם, אחד מקדש ומוציא את כולם ידי חובה. חשוב מאוד לדעת, אם לא הקשבת במהלך הקידוש, לא יצאת ידי חובה. זה דבר שחובה על כל אדם לדעת, גם בשבת ובמיוחד לנשים. אם הבעל מקדש והגברת לא הקשיבה, חלמה במהלך הקידוש, או אחד מהמסובים לא הקשיב במהלך הקידוש, לא יצאו ידי חובה. למה? כשהבעלים, הבעל הבית או המכובד שבבית עושה את הקידוש,
אז הוא בעצם מוציא אותי מדין שומע כעוני. אני שומע אותו ויוצא ידי חובה. ברגע שאני לא מקשיב לו, אין לי האזנה אליו, אין לי הקשבה אליו, אז בעצם אני לא יוצא ידי חובה. לכן חשוב מאוד לשים לב, במיוחד בליל הסדר, להקשיב טוב טוב למברך ולמקדש, וזה שקורא את ההגדה, אחרי שאנחנו אומרים את הקידוש בעמידה. יושבים. אנחנו שותים את המיץ ענבים או את היין בישיבה, שותים מעט, כי אם עכשיו הכוס מלאה, ואני אתחיל להסב איתה, יכולה להישפך עליי. אני שותה מעט מהכוס, ואז מניח את הכוס, ראיתם איך שהנחתי את הכוס, מסתובב להסיבה, נשען, שם מפית פה, מומלץ מאוד לכל אחד לשים מפית, לוקח את... עכשיו זה לא הסיבה מה שאני עושה, עכשיו זה לא נוח לי עכשיו. אז אל תיקחו דוגמה מה שאני עושה עכשיו, והסיבה היא כמו שהראיתי מקודם. אני מסובב את הכיסא, או שאני נשען על משהו אחר שיש לי פה, מניח קרית, ושוכב, מרגיש בנוח, כן? לוקח את הכוס, ושותה רביעית. רביעית לכתחילה צריך לשתות אותה בבת אחת, ללא הפסקות. מה זה בבת אחת? זה לא כוס גדולה. כל אדם בוגר יכול לשתות את זה ללא שום בעיה. בבת אחת, שותים את הכוס, לא חייב בבליעה אחת, כן? זה יכול להיות לגימה. לגימה הכוונה שתייה איטית. שתייה, אני שותה את הכוס באופן איטי, צריך פחות או יותר לסיים את הכוס. זה לכתחילה. מי שקשה לו לסיים כוס כזו, יכול לשתות רוב כוס, לא חייב כל הכוס, רוב כוס. דיינו, בכוס הזו יש 100 גרם, 100 סמק, אז מספיק לי שאני אשתה, לכתחילה אני צריך לשתות את כל ה-100 סמק, 80 סמק, אבל לא, פחות או יותר, זה קצת פחות. אבל אם לא הצלחת לשתות את כל הכוס, מספיק רוב כוס. כמה זה רוב כוס? כמה זה רוב רביעית? 50 ו... לא נגיד 51, כי זה ממש ככה על הגבול, 55 גרם. 55 גרם יוצאים מדי חובה. אז אני חוזר עוד פעם. לכתחילה בכוס ראשונה, שאחרי הקידוש אנחנו שותים את כל הכוס, 86 גרם, מי שקשה לו יכול לשתות גם מעט. שכחתי לומר דבר אחד, שמי שרוצה לקחת יין ולערב בו מיץ ענבים, וירגיש את האלכוהול, זה גם כן בסדר גמור. אנחנו אמרנו בהתחלה, שהיותר מעודר זה יין. כן? לא כולם יכולים לסבול לשתות יין, יין מה שנקרא יין חי, יין עם כמה, 10% אלכוהול, אז אפשר לקחת את היין, לשים למשל 50 ומשהו גרם אחוז יין, ואת השאר לעשות מיץ ענבים, הרבה יותר קל לשתייה, גם אפשרות, יש גם יין עם פחות אלכוהול. יין אדום. כן, יין עם פחות אלכוהול, לכתחילה נכון צריך יין אדום. לכתחילה כדאי יין אדום, מי שקשה לו מאוד יין אדום יכול לצאת ביין לבן, אבל לכתחילה ראוי שיהיה דווקא יין אדום, במיוחד בליל הסדר. זה קדש, עשינו את הקידוש, קיימנו את המצווה, כמובן, החוט השני שנמשך לכל אורך ליל הסדר זה שמחה גדולה, שמחה גדולה, גם להראות למשפחה ולילדים על השמחה העצומה שזכינו לקבל את התורה, שזכינו לצאת ממצרים, זכינו להיות עבדים, היינו לפרעה במצרים ונהפכנו להיות עבדים של הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, וזה חייב להיות לכל אורך הסעודה. אחרי שקיימנו מצוות קדש, יש לנו מצוות אורחץ, נטילת ידיים. למה אנחנו נוטלים ידיים? כי עוד מעט אנחנו נצטרך לטבול את הכרפס. זה הכרפס, אנחנו נצטרך לטבול אותו, לא הבאנו לפה את הזה, זה הכרפס. אנחנו עוד מעט נצטרך לטבול אותו בתוך מי מלח. בתוך מי מלח, כן? ויש לנו כלל, כמו שאומרת הגמרא בחולין, וכך נפסק בשולחן ערוך, כל דבר שטיבולו במשקה חייב נטילת ידיים. בגלל שאני עומד עכשיו לאכול עוד מעט את הכרפס, אז ממילא אני צריך עכשיו ליטול ידיים לצורך דבר שטיבולו במשקה, אבל הנטילת ידיים הזאת תהיה בלי ברכה. לכן, כולם ניגשים עכשיו ליטול ידיים, נטילת ידיים כמו ללחם, שלוש פעמים על יד ימין, שלוש פעמים על יד שמאל, בנטילה, בלי ברכה, מנגבים את הידיים, כדאי מאוד שלא לדבר עד לזמן אכילת הכרפס, כיוון שבגמרא כתוב תכף לנטילה ברכה, אמנם אנחנו לא מברכים על נטילת ידיים, אבל עדיין לא כדאי לדבר בין הנטילה לבין האכילה של הכרפס. זה רוחץ, נטלנו ידיים, כמובן, לא צריך להתעכב יותר מדי, כי יש לנו עוד הרבה דברים להספיק בליל הסדר. כרפס, לוקחים כרפס, חתיכה של כזית, כרפס, כזית, כרפס, בזה אין כזית, זה כרפס קצת עייף כזה, אבל יש כרפס יותר משובח, ככה גדול. לקחת כרפס בגודל של כזית, להכין מים ומלח.
לא מיץ לימון, לכתחילה לא כדאי מיץ לימון. מי שרוצה להתעקש על מיץ לימון, צריך להוסיף בו מים, רוב מים, כדי שהנטילה תהיה לצורך, ואתם יודעים שדבר שטיבולו במשקה זה דווקא שבעה משקים. מיץ לימון זה לא אחד משבעה משקים. שבעה משקים זה יד שחת דם, יין, דבש, מים, טל, שמן, שמן זית, דבש, דבש דבורים, חלב ודם. ומיץ לימון זה לא אחד משבעה משקים. אז לכן לכתחילה יותר טוב לעשות מים עם מלח, אם פסח נופל בשבת, את המי מלח להכין לפני שבת. כן? פסח שנופל בשבת, את המי מלח להכין לפני שבת, כי אסור להכין מי מלח בשבת, יש בזה כמה וכמה פרטים בהלכה. בכל מקרה, לוקחים את הכרפס, טובלים אותו במי מלח, מברכים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא פרי האדמה. על כרפס מברכים בורא פרי האדמה, וחשוב מאוד לכוון, כיוון שיש ספק, הנה, הביא לנו הצדיק את המי מלח, יש לנו פה מלח, טובלים את זה, כדאי מאוד שזה גם אפילו היד שלנו תיגע קצת במים, כי בכל זאת זה דבר שטיבולו במשקה, לא חובה, לא חובה, מברך בורא פרי האדמה. כשאני מברך בורא פרי האדמה, אני מכוון לפתור את המרור שאני אוכל בתוך הסעודה. אנחנו עוד מעט נאכל את החסה בהמשך, בתוך הסעודה. וכיוון שיש מחלוקת, אם מברכים על המרור בתוך הסעודה, בורא פרי האדמה או לא מברכים, אז אני מכוון בבורא פרי האדמה להוציא, לפתור בזה גם את המרור במהלך הסעודה. כמה אוכלים מהכרפס? פחות מכזית. זה קצת מפריע ומעצבן, למה? כולם רעבים, כולם כבר מחכים עד מתי יבוא זה לאכול. דרך אגב, כדאי מאוד, יש הרבה פעמים שבליל הסדר, בזמן ההגדה, אומרים לך, יאללה, תקרא, אנחנו רעבים. אז כדאי מאוד שהגברת או מישהו בבני הבית ידאג, לפני שהולכים לבית הכנסת, לאכול צלחת עם תבשיל מסוים, כדי מה שנקרא להרגיע קצת את הרעבון, כדי שבליל הסדר, בשעת מקרא ההגדה, שזה המצווה החשובה של הלילה, לא נמהר. וזה חשוב. זה גם הסיבה שנוהגים לאכול ביצה. זה אחת הסיבות שנוהגים לאכול ביצה. הביצה הקשה, כן? לוקחים אותה עכשיו, אוכלים אותה. יש כאלה שנהגו לאכול ביצה. אני שכחתי להזכיר, זה בא לפני הכרפס. לא אחרי הכרפס, לפני הכרפס. לפני רוחץ, עושים קידוש. יש קהילות שנוהגים, לא כולם נוהגים בזה. אם אצלכם נוהגים, אז אוכלים את הביצה אחרי הקידוש. על הביצה מברכים בורא נפשות, ולאחר מכן עושים רוחץ וכרפס. אכלנו מהכרפס, לא לאכול יותר מכזית. למה? עד שהגיע איזה משהו שאפשר לאכול, אומרים לך, אל תאכל יותר מכזית. למה? תן לי לאכול יותר מכזית. התשובה היא מאוד פשוטה. אם אני אוכל יותר מכזית, אני אתחייב בברכה אחרונה. ברגע שאני אתחייב בברכה אחרונה, יש ספק אם אני יכול לברך ברכה אחרונה, כי אחרי זה אני לא פותר את המאור, סיכמנו שהרי את הבורא פרי אדמה, אני פותר גם את המאור לאחר מכן. אז לכן יותר טוב לא לאכול כזית. כרפס, אחרי הכרפס, קדש רוחץ, כרפס יחץ. מה עושים? מה זה יחץ? מגלים את המפה, המצות אמורות להיות בקידוש מחוסות, כמו כל פעם שאנחנו מכסים את החלות. אני לוקח את המצה האמצעית, חוצה אותה לשניים. כן? חוצה אותה לשניים, שובר אותה. אני לא רוצה לשבור כדי לא לקלקל את המצה, אבל אני שובר אותה לשניים. לפי הקבלה, זה רק המקובלים כנראה יכולים לעשות את זה, צריך לשבור את זה בצורה ד' וו', ככה. קשה מאוד לעשות את זה, אלא אם כן יש לך מצה רכה, אבל במצה קשה קשה לעשות. שברתי את המצה יחץ, מה אני עושה עם החצי? חצי אחד מחזיר לתוך לתוך השלוש מצות, ואת החצי השני שם את זה בסקית, מניח את זה מתחת למפה. למה אני מניח את זה מתחת למפה? אני רוצה לגרות את הילדים. אני רוצה שהילדים ישאלו שאלות, ויש שנהגו להחביא את האפיקומן, ולהבטיח לילדים מתנות והפתעות. יש נהגו לגנוב את האפיקומן, אני לא חושב שזה מינה כל כך טוב. אנחנו לא גונבים. אנחנו גם לא מחנכים את הילדים לגנוב. פשוט מאוד. שמים את האפיקומן ואומרים לילדים, ילדים ילדים, אתם רואים את האפיקומן? אם אתם תקשיבו בליל הסדר ותהיו ילדים טובים ותעשו את המצוות, אנחנו עוד מעט נחביא את האפיקומן. ומי שימצא את האפיקומן יקבל מתנה. יש כאלה קונים אופניים, יש כאלה קונים דברים יותר פשוטים. ככה אנחנו בעצם משכנעים את הילדים להישאר ערניים, שנוכל לקיים את המצווה החשובה הזו, והגעת למנחה ביום ההוא. זה יחץ. מגיד. מגיד, אנחנו מתחילים את מקרא ההגדה. יש בזה הלחמניה, אנחנו קוראים הלחמניה, אנחנו מרימים את הלחם. מי שיש כלל גדול, פסח מצה ומרור, מי שלא אמר פסח מצה ומרור, לא יצא ידי חובה.
זה עיקר ההגדה. פסח זה קורבן פסח, מצה, על שום מה מצה? למה אנחנו אוכלים מצה? אתה מסביר, קורבן פסח אני אוכל כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להקריב קורבן פסח כשיצאנו ממצרים. מצה אני אוכל על שם שלא הספיק בצקם להחמיד, שיצאו אבותינו ממצרים, פרעה זירז אותם, פרעה הרי אתם יודעים, באמצע הלילה, השיקור הזה פרעה, ויקום פרעה בחצי הלילה. איזה שכל היה לפרעה? הרי 9 מכות, פרעה, משה אומר לו, מחר יהיה כך, וקרה כך. מחר יהיה כך, הוא היה כופר כזה, הפרעה הזה, אומר לו משה רבנו, בחצות הלילה, והקיתי כל בכור. עכשיו, פרעה עצמו היה בכור. הלך לישון. איזה כופר. הלך לישון, ואז צעקה גדולה אומרה. פתאום הוא שומע צעקה בחצות הלילה, צרחות, אימים, צרחות, צועקים. פרעה מתעורר, מה קרה? כל הבכורות מתים. אין בית שאין בו מת. מה עשה? טוב, איפה משה רבנו? אמרו לו בגושן. יש שיר, פרעה בפיג'מה באמצע הלילה. זה על הפרעה הזה. אז כמובן הוא רץ עם הפיג'מה, וילדי ישראל התחילו להתעלל בו קצת, לשחק בו. איפה משה? הוא אומר, תלך פה ימינה, שמה תפנה ימינה, שמה נמצא. הולך ימינה, הילדים אחרים צוחקים עליו, לא, זה ימינה שם, זה לא הם. בקיצור, הסתובב, עד שמצא את משה ואהרון. פגש את משה ואהרון, אמר להם, קומו יצאו מתוך עמי, תצאו החוצה מיד. אומרים, לא, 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 לא. אנחנו רק בבוקר, אנחנו לא גנבים, אנחנו לא יוצאים בלילה, אנחנו נצא בבוקר. אמרו לו, אתה רוצה שנצא? בתנאי. שאתה תעבור בכל מצרים ותגיד, הרי אתם בני חורים, הרי אתם חופשיים, הרי אתם בני חורים, הרי אתם בני חורים, רק ככה אנחנו נהיה מוכנים שנצא. וככה עשה פרעה, בבוקר הזדרזו עם ישראל לצאת, ולא הספיק בסקם להחמיץ. לקחו בצק איתם, ולאפות אותו, לא היה להם זמן לחכות שהבצק יתפח, אז זה נשאר מצות ככה, לחם עוני, לחם כזה דק. עפו אותו מיד בתנור, ויצאו. זכר לאותה מצות, אנחנו מצווים לאכול את המצות בליל הסדר. עכשיו הגענו, מגיד. מה זה מגיד? מגיד זה סיפור יציאת מצרים. מה נשתנה? למה אומרים מה נשתנה ועונים? שבכל הלילות אנו אוכלים, אחרי זה עונים להם. מה השאלה? חזל רצו לגרום לילד שישאר ערני. אם אני אבוא עכשיו ויגיד לך, תשמע, פסח על שום מה, על ככה וככה. מצה, מרור, ככה וככה וככה. זה לא מעניין, אבל אם אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי, מה נשתנה הלילה הזה? כשאדם שואל שאלה, אז יותר קל לו להבין, שאלה ותשובה. לכן נהגו שהילדים שואלים מה נשתנה הלילה הזה. זה לא לגנוב, לפעמים המבוגרים צועקים מה נשתנה, זה הילד צריך לשאול מה נשתנה הלילה הזה, אתה יודע מה נשתנה, אתה כבר גדול. הילד אמור לשאול מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. אם אין ילדים, אז אשתו תשאל אותו, מה נשתנה הלילה הזה, הוא יענה לה. ואם אין, אז חבר שלו ישאל אותו, מה נשתנה הלילה? ואם אין לו חברים, הוא לבד, הוא ישאל את עצמו. שאל, מה נשתנה? יענה לעצמו, הלילה הזה, מכל הלילות, אבל זה סדר ההגדה. חשוב מאוד במקרא ההגדה, כולם צריכים להקשיב. למה? כי כל יהודי צריך לקרוא את ההגדה. כל יהודי חייב לקרוא את כל סדר ההגדה. עכשיו, יש פעמים שאחד קורא ומוציא את כולם מדי חובה. יש כאלה מחלקים את זה. אתה תקרא חלק, זה יקרא חלק, זה יקרא חלק, זה יקרא חלק, כן? אז ברגע שאחד קורא, כולם חייבים להקשיב. למשל, אם יש לך 3 בנים שיהיו בריאים, כן? יושבים לידך בסדר. אתה מצווה להגיד להם והגעת לבנך, אתה מצווה ללמד אותם. עכשיו, פעמים שלא אתה קורא את ההגדה, מישהו אחר קורא את ההגדה. אז הוא צריך לכוון שאתה גם כן מוציא, אתה שומע אותו כאילו אתה מלמד את הילדים שלך, והגעת לבנך. לכן, במקרא ההגדה הזה, אתה צריך להקשיב, או שאתה תקרא ואחרים יקשיבו. אבל בכל מקרה חייבת להיות הקשבה, בכל זמן מקרא אגדה. כמו שאמרתי, כדאי מאוד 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 לאכול קודם לכן, כדי שאדם יבוא לאכול גם כשאנחנו מספרים את האגדה. ישנם אנשים לא אוהבים את האגדה, מחכים לאוכל. למה? כי הם לא עושים את זה בצורה יפה. צריך אדם להכין את עצמו לליל הסדר. כשהילד שלך בא, תספר לו קצת סיפורים על יציאת מצרים. והיא שעמדה לאבותינו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, כל כך מרגש, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידה. זה דבר מדהים, כל דור ודור עומדים עלינו, גם היום איראן, כן? רוצים פצצת אטום, זה היה, כל דור, היה פעם הנאצים, נגמר הנאצים, קפצו הערבים, עכשיו יש הערבים, קפצו הפרסים, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. פה אני נותן כוח לילד שלי.
הילד שלי נולד למדינה כביכול מפוחדת, למקום מפוחד. אומר לך, אתה מדבר לילד שלך ואומר לו, בני היקר, והיא שעמדה לאבותינו, הזכות של אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, וזכות התורה הקדושה, שעמדה לאבותינו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. כשאני יכול מספרים לילד על פרעו, תדע לך ילד, בכל דור ודור יהיה פרעו חדש. זה לא יהיה פרעו במצרים, שיבוא לך עם כשפים ודברים כאלה, הוא יבוא עם טילים, הוא יבוא עם מטוסים, הוא יבוא עם מחבלים מתאבדים, כל אחד, כל דור ודור יבוא עם הטכניקות שלו. אבל, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה צריכים, מה שנקרא, באינפוזיה לתוך הילד, לתוך הנשמה של הילד, ילד שגודל בסדר יציאת מצרים, כשאנחנו מעבירים לו את המסר החזק הזה, שהקדוש ברוך הוא לקח אומה שפלה, אומה נרדפת, אומה אומללה, אומה שהיו לוקחים את הילדים שלה וזורקים אותה ליאור, אומה שהיו לוקחים את הילדים שלה ומטביעים אותה בתוך בניין, כשהאבא לא הספיק לבנים, ולוקחים את הילדים ומטביעים אותו בתוך הבניין, והציל אותנו, תראה ברוך השם איפה אנחנו היום. ברוך השם, ארץ פורחת, והתורה פורחת, ועם ישראל, אל תדאג בני היקר. אם אתה רואה חס לשלום שיש בעיות, וכשאדם בא לילד ומספר לו על ה-10 מכות, איך שהקדוש ברוך הוא יראה שליטה, הוחלטת בבריאה, כל מכה ומכה, אם זה במכת דם, צפרדע, קינים, בכל מכה ומכה הקדוש ברוך הוא יראה שליטה מוחלטת בבריאה, ואתה עושה את זה בצורה יפה. אתה מכין קצת לפני כן את ליל הסדר, אתה מכין קצת מדרשים, זה חשוב מאוד. כשאתה בא לליל הסדר, ועל כל מאמר אתה אומר דברים מעניינים ויפים, ועד רבה, אתה אומר ילד שעכשיו יושב ויקשיב, יקבל בעזרת השם ביסלי, אסור ביסלי בפסח. נמצא לו איזה ממתק יפה, ותבטיח לו ככה הילד יישב ויקשיב. ואז קוראים את ההגדה, בהתחלה מתחילים, עובדי עבודה זרה היו אבותינו, מתחילים לא כל כך טוב. למה צריך להזכיר עובדי עבודה זרה היו במצרים? תתחיל בדברים טובים. בתחילה אבותינו עובדי עבודה זרה היו. אלא התשובה היא ללמד אותך. אם אתה רואה שהמצב שלך 50-50, לא מי יודע מה. ואתה אומר, מה יצא ממני? אני עושה כל כך הרבה דברים לא בסדר. אומר לך, בעל ההגדה, אל תדאג נשמה. בתחילה אבותינו במצרים עובדי עבודה זרה היו. אבל תראו מה זה. היו עובדי עבודה זרה, אחרי 49 ימים, קיבלו את התורה במעמד הר סיני, ראו את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אומר להם, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. בתוך הרע הזה שאנחנו מתחילים, בתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו במצרים, בתוך הרע הזה תמון בעצם הכוח של עם ישראל לצמוח מתוך האדמה. כמו שאתה שותל זרע באדמה, הוא מרכיב, אבל מתוך הריקבון יוצא עץ חדש. עץ שעושה פירות. זה בעצם הכוח של עם ישראל. אני לא אקרא את כל ההגדה, כמובן אנחנו מסיימים את ההגדה, נוהגים בדם צפרדי הקינים הרוב, דצה חדש באחב לקחת מהכוס של היין, לא של כולם, רק של המקדש. שכחתי לומר לכם, מוזגים את הכוס, יש פה חלק, אתם תראו את זה בהגדה, שמוזגים את הכוס. לוקחים את הכוס, עורך הסדר לוקח את הכוס, ואומר דם, שופך לקערה, דם, צפרדי הקינים, הרוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מגד, בחורות. אחרי זה רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצה חדש באחב, כן? לוקחים מיד את הקערה, שופכים אותה, זה מה שנקרא, נותנים את זה לסתרה לא טובה. לוקחים את הקערה, שופכים אותה בשירותים או בקיור, ובזה התפטרנו כביכול מהסתרה אחרה. אנחנו עכשיו מגיעים לסוף הקריאה, ברוך אתה השם, גאל ישראל. והנה, יש לנו כוס שנייה, לפי כל הכללים. הסבא, לוקחים את הכוס, בלי ברכה, ספרדים לא מברכים, אשכנזים מברכים על כוס שנייה, ספרדים לא מברכים על כוס שנייה. אנחנו שותים את הכוס, שותים רביעית, כמו שאמרתי, את כל הכוס, מי שלא יכול לשתה את רוב הכוס, שותים את הכוס ומניחים אותה לידינו, ועכשיו יש לנו מצוות, עוד פעם נטילת ידיים. נטלים ידיים, עכשיו עם ברכה, כי אנחנו עומדים לאכול מצה. לוקחים ונותנים ידיים עם ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו וסתיו וציוונו על נטילת ידיים. יושבים, עכשיו שימו לב, כל אחד מבני המסובים בבית חייב לאכול כזית מצה. כמה זה כזית מצה? כזית מצה זה בערך 28 גרם, 27 גרם, יותר נכון, 27 גרם מצה. אבל זה במצה קשה, מצה כזאתי. מצה כזאתי אפשר גם קצת פחות, בערך 20 גרם אפשר גם בזה. יש כאלה אומרים 27, יש כאלה אומרים 20, בכל מקרה זה במצה קשה. ישנה מצות רכות של התימנים, מצה שהיא יותר רכה, במצה הזאת צריך לאכול קצת יותר כיוון שהיא יותר כבדה, לפחות 35 גרם. אז כל אחד, אני אתן לכם פחות או יותר סימן
לדעת מה הגודל. כף יד. קשה לי מאוד לשאר לכם עכשיו במשקל, למי שאין משקל, כדאי מאוד שיהיה משקל בבית, משקל מכני כמובן, לא אלקטרוני, שאפשר לשקול עליו את, את המצות. באופן עקרוני, המצה זה כף יד. אני מעריך שזה פחות או יותר כזית. פחות או יותר, זה אפילו קצת יותר נראה לי, זה הגודל של כזית, מה שאתם רואים פה. כן? זה יותר מכף יד, זה הגודל של כזית. כשאני לוקח את ה... זה גדול. יצא לי גדול, אפילו קצת פחות, בוא נראה אפילו ככה, זה מספיק, אבל זה חובה. חובה לאכול חתיכה כזאתי, בלי זה, זה מצוות עשה מהתורה. אני שובר את המצה אחרי שאני מברך המוציא נטילת ידיים. אני, המסדר של הקידוש צריך לשבור משתי המצות, אם אתם זוכרים, הייתה לנו פה מצה חצויה, נניח שזו המצה החצויה. מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לכם מן הארץ, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שקידשנו מצה וציוונו על אכילת מצה, שובר מהמצה העליונה. עכשיו שימו לב, פה יש הבדל בין המקדש לבין שאר האנשים. המקדש צריך לשבור מהמצה העליונה ולשבור גם מהמצה התחתונה, כיוון שיש לנו ספק מאיזה מצה הוא צריך לאכול. המצה הזאת היא חצויה, קוראים לה לחם עוני, כי העני רגיל לאכול לחם חצוי. אז יש ספק על איזה מצה הוא צריך לבצוע, על המצה העליונה או על המצה התחתונה. לכן אנחנו מוצאים, המקדש בוצע משני המצות, גם מהמצה העליונה וגם מהמצה התחתונה. זה למקדש. האדם הרגיל, זה שיושב ליד המקדש, הוא לא צריך לבצוע, יש לו חתיכה שמחכה לו פה. לפני כן, לוקח את המצה, אחרי שמברך, מסב, לא לשכוח, חשוב מאוד להסב, נשאר, אפשר לשים רגל על רגל, כן, אם אתה מרגיש ככה יותר בן חורין, ואוכל את המצה. אוכל את המצה לאט לאט. כמה צריך לאכול, כמו שאמרתי, 25 גרם. 25 גרם, 27 גרם, לאכול מהמצה. כמה זמן יש לי לאכול את המצה? אתה לא יכול למרוח את זה. יש לנו בין 4 ל-7 דקות. זה הזמן. בין 4 ל-7 דקות. זה המון זמן. 4 דקות ללעוס את הכזית מצה, זה המון זמן. כשאני צריך לאכול את החתיכה הזאת, של ה-25 גרם, בין 4 ל-7 דקות. זה לא הרבה. מי שיש לו בעיות שיניים, מי שיש לו קושי בחניכיים, יכול לקחת מצות רכות. מצות רכות, של התימנים שנוהגים לעשות אותם, הן יותר נעימות באכילה, ואם קשה לו מאוד, יכול גם להרטיב אותם במים. שאר דברים לא כדאי לערב, כי אנחנו צריכים לטעום את המצה. בגמרא כתוב שאנחנו צריכים להרגיש טעם מצה, מה שקרא לחם עוני. זה לחם של עניים, זה לחם שהוא רק קמח, מים ותנור, זהו. אז כיוון שכך לא לערב בזה סלטים ודברים אחרים, זה הכזית. אחרי זה אפשר לאכול כמה שרוצים סלטים. אני חוזר לכזית, אוכלים אותה תוך 7 דקות, והסיבה. אם אתם רואים מישהו שאוכל ולא הסיבה, לא כדאי לדבר באמצע, עד שאנחנו לא מסיימים את האכילה. אכלנו את הכזית, עכשיו יש לנו כורך. מה זה כורך? מרור. מרור. לוקחים את המרור, זה החסה שלנו, כן? גם כן, 27 גרם, קלחים מאוד קטנים, אז אני לא יודע, הנה, אני מאמין שעם זה ביחד אולי יש פה 28 גרם, זה לא בעיה, חסה, אתם יודעים, זה מאוד, מאוד קל לאכול. טובלים את זה בחרוסת, מנערים את החרוסת, שלא יהיה הרבה חרוסת, יש כאלה טובלים ככה ומושאים הרבה חרוסת. לא, אנחנו טובלים בחרוסת זכר לטיט, שאבותינו היו משעובדים במצרים. אנחנו לא צריכים שזה יהיה מלא בחרוסת. המרור, למה אנחנו אוכלים? על זה שמררו את חייהם של אבותינו במצרים. ולכן, אנחנו לוקחים, טובלים את זה בחרוסת, את המרור אנחנו אוכלים בלי הסבא. יש לנו ברכה על המרור, מה מברכים על המרור? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור. כן? יש מצווה לאכול מרור, מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור, ואוכלים את המרור בלי הסבא. לא מברכים בורא פרי אדמה, למה לא מברכים בורא פרי אדמה? כיוון שכבר בירכנו על הכרפס, אז אין לנו בורא פרי אדמה. יפה, סיימנו עם המרור, לא לשכוח כמובן לטבול אותה בחרוסת. סיימנו עם המרור, עכשיו יש לנו כורך. מותר לנער גם בשבת. מותר גם בשבת לנער, יש כאלה שאומרים שלא, לפי דעתי זה מותר, אין בזה שום בעיה. את החרוסת מותר לנער גם בשבת. עכשיו הגענו לכורך. מה זה כורך? הלל הזקן, ככה כתוב בהגדה, היה כורחן ואוכלם כאחד, גם מצה וגם מרור ביחד. מה זה גם מצה וגם מרור ביחד? לוקח את ה... יש הרבה שמתבלבלים, לוקחים את המצה וכורחים אותה על, על הזה. לא, אנחנו צריכים לכרוך את החסה על המצה,
כורך את החסה על המצה, תובל אותה. האמת שזו מצה קשה, אני לא כל כך אוהב מצות קשות, כי אם המצה הרכה זה יותר מתלפף יפה, לוקח ותובל את זה בחרוסת, ובהסיבה, כמובן נשען, ואוכל את המצה. בכורך אפשר להקל. אני מוריד לכם מהשיעור, בכורך אפשר להוריד מהשיעור, לא צריך 25 גרם, מספיק 17-18 גרם. כיוון שזה כבר, את המצה, את המצווה מהתורה, את המצה מדאורייתא אכלנו, אז בכורך אפשר גם להקל ולאכול פחות. זה לגבי הכורך. גם בחסה אפשר לאכול 18 גרם בכורך. אפשר להקל בחסה. שולחן עורך, סוף סוף, אחרי שאכלנו את הכורך, יש לנו שולחן עורך, השתבח שמו. מטעמים. לאכול, לשתות, ליהנות, אבל לקחת בחשבון, להשאיר מקום לאפיקומן. יש לנו אפיקומן שאנחנו צריכים לאכול, וצריך לאכול את האפיקומן לפני חצות. חצות לילה זה בדרך כלל 12.35, 12.45, זה קצת משתנה. אז לשים לב, לא להתמלות לגמרי, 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 כי אם אני אתמלא לגמרי, אז מה שנקרא, לא יהיה לי מקום לאפיקומן, להשאיר קצת מקום לאפיקומן. אפיקומן זה גם כן, כזית, בסוף הסעודה, אסור לאכול אחרי אפיקומן אוכל. אסור לאכול אוכל אחרי הסעודה. זאת אומרת, אחרי שאכלנו את האפיקומן, לא נוכל לאכול ממתקים יותר. אז לכן, מי שרוצה לאכול פיצוחים, רוצה לאכול ממתקים ודברים טעימים, יאכל אותם קודם האפיקומן. אוכלים סעודה, מי שרגיל לאכול קינוחים, פיצוחים ודומיהם, יעשה אותם קודם האפיקומן. אחרי האפיקומן לא אוכלים, אסור לאכול, לשתת קפה ותה מותר. קפה ותה מותר, שתייה מותר, אבל אכילה של אוכל, פיצוחים ודברים כאלה, אחרי האפיקומן, זה גמרא בפסחים אומרת, אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. אסור לאכול אחר אכילת אפיקומן. לאחר שאכלנו, סבנו, ברוך השם, להודות לאישה לאוכל הטעים לא לשכוח, לוקחים את האפיקומן, עוד פעם, כבר אנחנו מתורגלים להסבה, מסיבים, לא לשכוח, חובה להסב, מי שלא מסב, לא יצא ידי חובה. חובה להסב, מסיבים, אוכלים את האפיקומן, ולאחר מכן, בססון ובשמחה, מברכים ברכת המזון בכוונה. כן, ברכת המזון וכוונה זה סגולה, כמו שאמרנו, לפרנסה. לפני שבירכנו ברכת המזון, אנחנו ממלאים שוב פעם את הכוס. ובזמן ברכת המזון, אנחנו מחזיקים את הכוס ביד. כן? מחזיקים את הכוס ביד בזמן ברכת המזון. כן. לכתחילה כדאי להחזיק, מי שקשה לו מאוד יכול להניח על השולחן, אבל לכתחילה מחזיקים את הכוס ביד, מברכים ברכת המזון, לא לשכוח להגיד יעלה ויבוא בברכת המזון. מי ששכח לומר יעלה ויבוא, ומי ששכח לומר יעלה ויבוא, חייב לחזור שוב פעם ולברך ברכת המזון, ואם פסח נפל בשבת, אז גם רצה וחליצנו כמובן. לאחר מכן, יש לנו כוס שלישית, כוס ישועות עשה, ובשם אדוני יקרא, סברי מרנן, כולם עונים לחיים, אחד מברך פותר את כולם. אחד מברך פותר את כולם. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ואז חוזרים לתרגול שלנו, כן? נשענים על צד שמאל, בהסיבה, 45 מעלות, שותים את הכוס, אם אפשר לשתות את כל הכוס, מי שקשה לו יכול לשתות גם חלק מהכוס, ובזה אנחנו מקיימים את מצוות כוס שלישית. לאחר מכן, הלל. על מה אנחנו אומרים הלל? הודיה להשם יתברך. הודים להשם יתברך, הזה שהגענו עד הלום, השתבח שמו לעד. בני חורים, כן, שמחים, יושבים כל בני המשפחה סביבנו, החברים שלנו, הידידים שלנו, אין טלפונים שמפריעים לך, אין שום דבר שמציק לך. כן? מוזגים כוס רביעית, ואומרים את ההלל בברכה. עד ברוך אתה השם, מלך מעולל בתשבחות, אמן. ואחרי זה, הגענו לכוס הרביעית. בלי ברכה, כי ברכנו כבר בורא פרי הגפן, שותים את הכוס הרביעית, שכבר התחילה, החזיקה מעמד עד עכשיו, שותים את הכוס הרביעית, ונרצה. אחרי זה מברכים ברכה אחרונה, אם שתינו רביעית, ויש עניין, מי שיכול לקרוא שיר השירים לאחר מכן, חד גדיה, דזבין אבא, יש הרבה סודות בשיר הזה, חד גדיה. אחד מי יודע נהגו לשיר, אחד מי יודע, אחד אלוהינו שבשמיים ובארץ, כן, השתבח שמו שזכינו. ויש כאלה שנוהגים כל הלילה לשבת וללמוד תורה ולספר ביציאת מצרים. וזה דבר חשוב. למה זה דבר חשוב? יציאת מצרים יש בה כוח האמונה. זה חג האמונה. יציאת מצרים... יש שאלה מאוד יפה, אני רוצה להגיד לכם, זה חידוש מאוד יפה בהגדה של פסח. כורך במרור, אתם זוכרים שלא הסבנו. אנחנו לא מסיבים במרור.
אז שואלים, למה? כי מרור זה זכר לזה שמרירו לאבותינו את, את, את חייהם במצרים. אז מה אתה מסב? אתה יושב כמו איזה מלך. ובקורך, כשאנחנו אוכלים את המרור יחד עם המצה, אנחנו כן מסיבים. אז שואלים מיד שאלה, למה אתה מסב בקורך, אבל במרור לבד אתה לא מסב? שמעתי תירוץ נפלא. מצה זה אמונה. מצה זה אמונה. המצה זה הלחם הטהור בלי היצר הרע. מה ההבדל בין חמץ למצה? מצה זה מה שיש, אתה רואה. קמח ומים לבד. חמץ, יש בו הרבה אוויר. הרבה שופוני, הרבה רעש וצלצולים. אין בו כלום, זה אותו דבר, כמו מצה בדיוק, קמח ומים. אבל יש בו שמרים, שמרים מנפחים, עושים לך רעש וצלצולים. המצה זה האמונה, זה הטהור, זה קמח ומים לבד. כשאתה עובר מרור, כשיהודי עובר מרור, איסורים, לבד מרור ואיסורים קשה מאוד. אתה לא יכול להסב, אתה לא מלך. אתה סובל. אבל כשבתוך המרור יש לך את האמונה, יש לך את המצה, כשיש לך את הקדוש ברוך הוא בתוך המרור, בתוך האיסורים, אז אתה גם יכול להסב. כי אתה מרגיש שהסור יסרה נהיה ולמוות לא נתנה לי. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, אם הוא נמצא לך בתוך האיסורים, בתוך האמונה, אז אתה לא מרגיש חס ושלום כמסכן, אלא עד רבה אתה בן חורין אמיתי. וזה סיפור יציאת מצרים. סיפור יציאת מצרים זה הכוח הגדול שעם ישראל זה עם חזק שלעולם הוא ינצח. ואנחנו היינו בשפל המדרגה. לצערנו הרב, השואה, ממש יציאת מצרים אמיתית, היינו במקום הנורא ביותר בעולם. והנה, עם ישראל יצא ובא מדינת ישראל, בא חלק, תחילת הגאולה, באנו לארץ שלנו. עדיין יש מלחמות לצערנו, אבל לפחות התחילה. זה סימן יפה שארץ ישראל חוזרים לארצם. שרו אבותינו, נעלה לארצנו כל השנים, רצו לחזור לארץ הקודש, והנה ברוך השם זכינו להגיע לארץ הקודש. וזה הגאולה האמיתית. ועוד דבר נוסף, שאני בסוף בעצם כל הסיפור הזה, שואלים למה הקדוש ברוך הוא היה צריך את כל הסיפור הזה. להכניס אותנו למצרים, להוריד אותנו למטה, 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 ואחרי זה להרים אותנו למעמד הר סיני. תן לנו את התורה במעמד הר סיני, ושלום על ישראל. דבר גדול מאוד, אחים יקרים. יהודי, כדי להיות יהודי, הוא חייב לשבר את המידות של הגאווה שלו. אם אנחנו היינו באים ליציאת למעמד הר סיני, כמו רח, ככה, בני חורים, גיבורים גדולים, לא היינו מוכנים לקבל את התורה. היינו צריכים לעבור את ה... לרסק את הגאווה. לשבר את ה... אני וכוחי, אני ועוצם ידי, אני ובנו כפופים. בנו עבדים למצרים, כפופים למצרים. ודווקא דרך הכפיפות הזאת, זכינו שהקדוש ברוך הוא נתגלה לנו במעמד הר סיני. יהי רצון שיקוים בכם ובנו הכתוב, כי אימץ אתך בארץ מצרים, מראינו נפלאות. הבטיח לנו הנביא, שעוד הקדוש ברוך הוא יעשה לנו נסים ונפלאות, יותר ממה שהיה ביציאת מצרים. יהי רצון שנזכה לראות את הגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן ואמן.